שזה סופר מרגש. מבשלים עם מיכל. אתם מכירים את החוק? הלם, אני הולכת פה לאכול איתי, זה הריאליטי הבא. בוקר טוב, בוקר טוב. מה השעה? האמת שזה כבר לא כזה בוקר, איזה מגזימה. עוד מעט 11 בצהריים. אז בוריים טובים, בוריים טובים. בטעות לכלכתי את השיש. כמו שאתם מכירים אותי, אני אוהבת לקום מוקדם, אבל לשם שינוי, היום קמתי מאוחר, קמתי בתשע וחצי, מה נסגר איתי? לא יודעת, פשוט לא היה לי כוח לקום, הייתי עייפה. אמרתי, יאללה, מה כבר יש לי לעשות? ואז נזכרתי שבשעה 12, אז יש לי פגישה בזום. כאילו, מצד אחד כן, זה כיף לפגוש אנשים, אבל מצד שני, לא תמיד יש כוח. ולפעמים פשוט בא לך לעשות הכל מהבית. אז יצא לי טוב. זאת הולכת להיות פגישה שמאוד חיכיתי לה. אופלך, החלק האהוב עליי. איך אני אוהבת איך שזה מתערבב? איך אני אוהבת להגיד? קפה קר ליום מאושר. לחיים. מוש מוש. היי, הוא שומע אותי? שלום. אוקיי, הפגישה הלכה מעולה. נראה לי אני אספר לכם, חתמתי בסוכנות חדשה שזה סופר מרגש. אלו שני אנשים שעבדתי איתם כבר בעבר וזה פשוט מאוד זרם. אז אמרתי, יאללה, בוא נמשיך את זה הלאה. זה יעצבן אתכם אם אני אעשה שוב מבשלים עם מיכל? מרגיש לי שחפרתי על זה בוולוגים האחרונים, אבל באמת מה שאני עושה בתקופה האחרונה זה בעיקר להיות במטבח. אבל הפעם אנחנו באמת הולכים לבשל. מבשלים עם מיכל! וואי, משהו שרציתי להכין מלא זמן ואני אכיל את זה עכשיו לארוחת צהריים. אז מלא זמן שאני רוצה להכין פסטה ברוטב שמנת פטריות, אני אקח את המתכון של רועי דהן, שזה נראה מה זה מגרד. פעם כשהייתי אוכלת במסעדות, הייתי מזמינה רק פסטה ברוטב רוזה, אבל לאחרונה אני מה זה פתוחה. אני מזמינה כל מיני דברים, ככה מגוונת. אבל אם יש משהו שאני עוד יותר אוהבת לעשות, זה לנסות להכין את זה בעצמי. זה גם ככה יותר יחסוך לי כסף. וואלה, מנת פסטה במסעדה עולה היום 78 שקל. וואלה, יקר, לא? איזה פסטה אתם הכי אוהבים לאכול? אולי זה משהו שתרצו שאני אנסה להכין בבלוג? לא יודעת מה איתכם, אבל הבטן שלי כבר מתחילה לקרקר, ואני עדיין לא התחלתי. בואו נתחיל במלאכה. אימא. אז אלו המצרכים שנצטרך, פטריות, לא משנה איזה אתם יכולים לשלב. אני הולכת להשתמש גם בפטריות שמפיניון וגם בבייבי פורטובלה. חמאה, איזה פסטה שתרצו, אני הולכת להשתמש בפפרדלה, זה סופר טעים לי. שמנת לבישול, מלח, פלפל שחור גרוס, אגוז מוסקת טחון, שיני שום, קורניטימין, ואופציונלי, לא חובה, להוסיף גם פרמז'אן. זה המתכון בין הקלים שנתקלתי בו באינטרנט. אז הוא ממליץ להשתמש בשתי סלסלאות של פטריות מכל מיני סוגים שונים. עכשיו אני שוטפת אותם. אני אחתוך אותם בעובי של אצבע. אני אראה לכם איך. ככה? כן, בערך. בינתיים שאני חותכת, אני אדליק את הגז ואחמם את המחבת. קצת שמן. אני אשים הכל כאן בקערה, ככה שאני אשים הכל בבת אחת בתוך המחבת, שכשאני אתגן את זה, זה יהיה מטוגן הכל שווה, ולא חצי מטוגן ממש, חצי מטוגן פחות. הפטריות החומות ענקיות. אני אחתוך אותן יותר קטן, כאילו קבלו את ההבדל. נראה לי אני צריכה מחבת יותר גדולה מזה. אני אחליף למחבת הזאת שהיא ענקית, תספיק לכל הפטריות. לא עשיתי חישוב נכון, ותכלס הולך לצאת לי כאן חתיכת מנה. בעיקרון הוא אומר לא להשתמש ברגליים של הפטריות החומות הגדולות.
כי הן יותר קשות. כנראה ייקח לזה יותר זמן להתאגן, אז פשוט חתכתי אותן ממש ממש קטן, שיהיה יותר קל. לא יודעת, זה לא נראה לי קריטי, חבל סתם לזרוק את הרגליים, כי זה כן אכיל. עכשיו צריך לקחת 3 שיני שום, סך הכל, זהו, זה קצת, לא? אני אקח יותר, אני אוהבת שום. מה שכן, אני אחמם את זה במיקרוגל. ככה הקליפה יורדת יותר בקלות. זה טריק שאני מאוד אוהבת להשתמש בו. גג 20 שניות נחמם את זה. ווואלה. וואה, עכשיו זה חם. אני אחתוך את החלק הלמעלה. קבלו איזה יופי זה יוצא. ככה בקלות, פשוט נשלף החוצה. מי לא אוהב שום? סתם לא, האמת שיש הרבה שלא. צריך לקטוש את השום. בעיקרון המכשיר הקוטה שום נשבר, אז אני משתמשת בדבר הזה. וואה, אני פשוט אמח את זה. לא נראה לי זה עובד כזה טוב. טוב, אני אחתוך את זה, לא נורא. חתיכות קטנות. עכשיו אני מוסיפה את השום הקטוש שלנו לפטריות. אגב, הוא יותר ממליץ על פטריות טריות, ככה זה יותר משדרג את הבישול של כל הרוטב שנעשה עכשיו. נעבור לבישול של הרוטב, וצריך לתגן את זה על האש הכי גבוהה שיש. עכשיו אני אוסיף את הפטריות למחבת. בעיקרון הוא עושה את זה בהדרגה. אני שמה לב שהוא גם הוסיף את השום הקטוש רק אחרי שהפטריות כבר צרובות. אז אופסי בופסי, אבל לא נורא, זה עדיין יהיה טעים. תשמחו אליי. וואו, זה מלא פטריות, אימאלה. מזל שהחלפתי את המחבת. בעיקרון הוא מתגן את זה עם שמן זית וחמאה. הוספתי רק שמן זית, אבל בהמשך אנחנו נוסיף במלח חמאה. וואו, זה מתגן ממש מהר. וואי, זה ריח טוב של פטריות. איך אני מתה על פטריות, אימאלה. מתגן את זה טוב טוב, לא על אש נמוכה או בינונית, כי אז ככה זה מוציא את המיץ. וואו, וואו, זה נראה לי כבר מוכן. אני אוריד את האש. אופה. הייתי צריכה עכשיו להוסיף את השום הקטוש, לא משנה, כבר הוספתי. עכשיו אני אוסיף מעל קצת פלפל שחור, ככה לפי העין, כמה שנראה לי. אני לא אוהבת יותר מדי פלפל שחור. ועכשיו נוסיף קצת מלח, גם לפי הטעם. אם אתם אוהבים הרבה מלח, תשימו הרבה. אם לא, אז לא. זהו, נראה לי מספיק. עכשיו אני לוקחת את האגוז המוסקת הטחון, ואני צריכה ממש לשים קורט, שזה ממש קצת, פשוט כי זה תבלין שהוא מאוד חזק, אז צריך לשים ככה בקטנה, בעדינות. מה זה קורט? כזה ככה? זהו, נראה לי זה יותר מדי, לא? אולי טיפה? זהו, די. שזה ריח חזק, וואה. נקפיץ את זה טיפה, ככה נערבב את כל התבלינים. עכשיו אני אוסיף את ה-50 גרם חמאה שלנו. זה מסומן לי. בערך ככה, גודל מספיק, זה 50, מוסיפה את זה למחבת. ועכשיו אני אוסיף 4 ענפי תימין. 1, 2, זה מוסיף כזה טעם טעים. 3 ו-4. נערבב הכל ביחד עם התימין והחמאה. עכשיו אני הולכת להוסיף את השמנת לבישול שלי. אתם יכולים גם להשתמש בשמנת להקצפה. אם אתם משתמשים בשמנת להקצפה, אז 38%, ואם אתם משתמשים בשמנת לבישול כמוני, אז 15%. סך הכל 2 מכלים. אני פשוט לקחתי אחד גדול, שזה יוצא 500 מיל. מכל אחד זה 250 מיל. אתם יכולים גם לעשות שילוב של השניים, גם את זה וגם את זה. אני אוסיף את כל המחל של השמנת על הכל. אני הולכת עכשיו לבשל אותה. וואה, זה מלא, היא מלא, שמאלה. ממש גן עדן לשמנת. אני טיפה אעלה את האש, כי האמת שהנמכתי אותה. ברגע שהשמנת מגיעה לרתיחה, היא מוכנה. אם תמשיכו לבשל אותה, היא תתפרק. כלומר, השומן יפרד מהנוזל. וזהו. אוקיי. שמעתם מה הוא אמר? אני מערבבת. נראה לי זה מוכן, כי זה מגיע לרתיחה. השמנת, אם אתם רואים, יש כבר בועות כאלה קטנות. זהו, אני אחבא את הגז. אני אשים את זה בצד. ועכשיו אני אעבור לפסטה שלנו. אז אתם יודעים איך זה להכין פסטה, זה לא תורה מסיני. אני קודם ממלא מים, שכחתי.
מילאתי מים חמים, עכשיו אני אחמם אותם עוד יותר. זה טריק שאני אוהבת להשתמש בו, פשוט מראש לשים מים מותחים בתוך הסיר, ואז זה מתחמם לי יותר מהר. פשוט תכינו את הפסטה כמו שרשום על האריזה, לבשל ללא מכסה על אש בינונית למשך 11 דקות. זה מגיע לי בגושים כאלה, אני אשים 1, 2, 3, 4. והפעלתי טיימר של 11 דקות. עדיין לא טעמתי מהרוטב, רק לראות שזה טוב, אולי צריך להוסיף משהו. אימאלה. אולי חסר אבל טיפה מלח, עוד קצת. אני יודעת שניקיטה יגיד חסר מלח, כי אתה מת על מלח. ונערבב. עכשיו בוא נטעם את זה. מדויק. מקסימום, אם הוא ירצה, הוא יוסיף עוד מלח משל עצמו, לא צריך להוסיף עוד, די. אני לא מתה על מלח, אני אוהבת בקטנה, לא עכשיו, אתם יודעים, להגזים. שתגזימי ככה, סתם. המים רותחים כבר, וואה. עכשיו אני אסנן את הפסטה. יופי. מוש מוש. אני אשטוף את זה במים. מספיק. אני אוסיף את הפסטה למחבת. ייי. ונערבב את זה. וואו, עם השמאלה. התזתי, אופס. אני מתיזה. מה זאת השלמות הזאת? תשמעו את הסאונד. ממש ASMR. ועכשיו אני אגיש את זה. ניקיטה לא רוצה הרבה, אז נשים לו כזה בקטנה. בטח הוא גם לא ירצה כל כך שאני אשים לו פטריות. ווואלה לי אני אפנק. יאמי. ואני אשים לו מעל קצת פרמז'ן. אני לוקחת מגרדת, או איך שלא קוראים לזה. איך קוראים לזה? פומפייה. מעל טיפה. זה אופציונלי, אתם לא חייבים. מי לא אוהב פרמז'ן מעל? יאלוש, בוא נאכל. יאס קווין. זמן הטעימה. בטעמון. מאוד טעים. וואו. כן, ממש בטעם של פסטה ממסעדה. אני מרגישה כאילו עכשיו שילמתי איזה מלא כסף על מנה. 70 ש"ח לפחות. מה שאמרתי מקודם. מושלם, לא הייתי משנה שום דבר. הייתי מדרגת את זה 10 מתוך 10. 100 מיליון מתוך 10? וואה. איך אני אוהבת להגיד? גן עדן בפה. בקיצור, תכינו את זה, ממש קל. אל תשכחו להוציא רק את העלים, את זה לא אוכלים. אבל בסדר, לא נורא. נכון. אתם מכירים את החוק, מי שמבשל, לא שוטף כלים. ניקי משלים את המטלת בית שלו. Step 1, wake up, brother gonna rise with the sun. Step 2, get some good, some food in you. Step 3, you grow hard about what you wanna be. Step 4, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 אנחנו ראינו עכשיו בואו לאכול איתי, ואני לא יודעת אם שמתם לב, אבל יש לי כאן אורח סופר מיוחד שהוא הולך להשתתף ב... היי! בואו לאכול איתי? הלם, אני הולכת פה לאכול איתי, זה הריאליטי הבא? אומי, לדעתי כן. הלם! פלוס? הייתם מלהקים אותי? אני כן. וואו, הייתי הולך לעונת זוגות עם ניקיטה. יו! יש דבר כזה? וניקיטה, אמרתי לו את זה, ואומר לי, מה, יש עונות זוגות? אמרתי לו, האם אתה באמת מעריץ אמיתי של בואו לאכול איתי? לא ידעתי שזה קיים. היה לפני כמה עונות, עונות של זוגות, זה היה כזה זוגות נשואים, חברים, אחים, וזה זוגות נגד זוגות, וזה פיפי. יואו, ניקיטה, אולי תלכו ביחד? או שבוא נלך ביחד ל-MKR, המטבח המנצח. הלם, הריאליטי הבא, הבא. יואו, או שאולי, אלרום בכלל ילך לרוקדים עם כוכבים וירקוד.
ירקוד שם. והוא יהיה גם הכוכב וגם הרקדן, הוא ירקוד עם עצמו. אלה הם ריקוד מושחת. תיטעם את הפסטה שלי. תקשיבו, מיכל הכינה פסטה מחרפלצת. אבל תגיד באמת, ככה תן ביס. אנחנו אוכלים ארוחת ערב. בואו לאכול איתי גרסת היוטיוב. למרות שזה תמיד עולה ליוטיוב. יאללה, על החיים ועל המוות. אוי, איזה מגזים, כאילו מי ישמע מה הכנתי. הוא לא יודע ששמתי שם רעל. וואו, אומייגאד. באמת? מדהים. ייי! אלרום אפרובד. אלרום אפרובד, אלרום אייגאד אפרובד. אני בצבא הייתי עם שירז שוקרון. נכון, הם שרתו ביחד. כן, כמו שהיום יש מלא טיקטוקרים שמשרתים ביחד, אז ככה אנחנו היינו היוטיוברים. היה לנו כזה קופי טיים, והיינו הולכים כל ערב, כמעט כל ערב, לאכול פסטה שמנת פטריות. אני והיא. כן, היינו עושים מלא דייטים של שמנת פטריות. די. מושחת ברמות, אבל זה ממש יצא לה דומה לזה, וכאילו אני ושירז היינו עפים על זה. היינו כל ערב אוכלים. בואי לאכול איתנו. בואו לאכול איתנו. זהו, האמת ממש טעים. אף על זה, אני מת על שמנת פטריות. יס קווין. יס, אפילו שאני רגיש ללקטוז. פחות טעים אחרי זה, בשירותים יהיה לו כיף. בהצלחה לי. האם אתם רגישים ללקטוז? תגיבו. תגיבו. תרשמו לערוץ. תפעילו פעמון. להצביע למטה, להצביע למטה. סדם דן, שרדים ומעברי האנושי. וואו. זהו, עכשיו אנחנו הולכים לראות המרוץ, סתם. יאללה, ממש. ממש ממש לא עבר. ממש לא, אנחנו הולכים לראות...